המפגש הראשון שלי עם הרב גרוסמן, שאבא שלי רשם אותי לבית ספר מגדל אור במגדל העמק בשנת 75, כיתה א', זו הייתה התחלה של מגדל אור, אז ככה שאני זוכר שלמדנו באיזשהו בית שהוא כמו קרוון כזה, בנים ובנות ביחד, שורה של בנים, שורה של בנות, ואז כמובן מגדל אור התפתחה מאז. אני זוכר גם בתור ילד, הרצנו אותו לא, בהרצה כזו, לא הרצה של חלילה, של פחד, הרצה של כבוד, של אהבה, הוא פשוט נגע בכל אחד מאיתנו. כשהשתחררתי מהצבא בשנת 91, התגייסתי ליחידת המסתערבים, הייתי שם לוחם ומפקד, בסוף נהייתי מפקד היחידה. הקשר ההדוק התחיל שעברתי לשירות בתי הסוהר והתחלתי לנהל בתי סוהר, והרב עם כל העיסוקים שלו וכל העניינים שהוא ניהל וכל האימפריה הערכית הזו והתורנית הזו, היה לו תמיד את הזמן לבוא לבתי הסוהר ולפגוש אסירים, לפגוש נרקומן, מכור לסמים, ולנסות ככה לתת לו חיזוקים, לחבק אותו. ואני פעם שאלתי אותו, אמרתי לו, אתה לוקח על עצמך יותר מדי, איך אתה יכול להיות אחראי על כולם? הוא אומר, אלי, מספיק אם נציל רק נפש אחת.